מהי שותפות מזיקה? הפרק התשיעי עסק בשאלה מתי ואיך רשאי אדם להזהיר את זולתו מפני שותפות מזיקה. פרק זה ישלים את הנושא ויבהיר מי הם האנשים הנחשבים כמזיקים לשותפות. א', שותף שאינו זהיר בממון אחרים. אם רובן מתכנן להיכנס לשותפות במסחר או בכל שותפות אחרת עם שמעון בלי להכירו היטב, ואתה יודע כי שמעון הוא אדם לא הגון, שאינו נזהר בממונם של אחרים, חובה עליך לספר את הדבר לרובן ולהזהירו מפני השותפות עם שמעון, וכפי שכבר צוין שעליך להקפיד לעשות זאת בהתאם לתנאים. ב', שותף עני אבל הגון וישר. אם שמעון השותף המיועד הוא אדם עני, אך לעומת זאת הוא הגון וישר דרך. אסור לך לספר לרובן על מצבו הכספי הגרוע, גם אם אתה יודע כי רובן מתעד להיכנס עמו לשותפות מתוך הנחה שהוא בעל אמצעים כספיים. אינך רשאי להעמידו על טעותו. הטעם לכך הוא כי עניותו של שמעון אינה סיבה להניח שהשותפות עמו עשויה להסתיים בנזק או הפסד. מצבו הכלכלי הנוכחי אין בו כדי להעיד על מידת כושרו הצלחתו, ולא עוד אלא שבעתיד יכול מצבו בקלות להשתנות. יתר על כן, יש להאמין כי דווקא השותפות עם שמעון העני תביא עם ההצלחה, וזאת על פי מה שמצינו ביורה דעה, כי לעולם לא בא לאדם נזק או דבר רע על ידי מעשה צדקה, והרי אין לך צדקה גדולה מזו של שותפות מסחרית עם איש עני. וכך מובא להלכה, כי 8 מעלות במצוות צדקה, והמעלה הראשונה שבהן היא לסייע ביד העני באופן כזה שהוא יוכל לעמוד מעצמו על רגליו ולא יצטרך עוד לבריות. לפיכך, מי שעושה שותפות עם עני מבלי להתחשב במצבו הכספי, או אפילו מבלי שידע על מצבו, מקיים את מצוות הצדקה במעלתה הגדולה ביותר, ובוודאי הוא מתברך בשל כך. דין זה הקובע כי אינך רשאי לספר לרובן על עניותו של שמעון, אינו אמור אלא כאשר כוונתך לספר לו על כך היא מיוזמתך. לעומת זאת, שונה הדין אם רובן בא מעצמו לשאול אותך בעניין זה, ונראה מדבריו כי הוא מסכים לעשות שותפות עם שמעון רק בתנאי שהוא בעל אמצעים כספיים. במקרה כזה אתה רשאי לספר לו על עניותו של שמעון, אך לא לפני שברור לך לחלוטין כי הפרטים שבידך נכונים ומדויקים. כמו כן עליך להיות בטוח כי רובן לא יגלה אחר כך לשמעון כי אתה הוא זה שסיפרת לו דברים אלה. אבל אם אתה משער כי רובן עשוי לגלות לו את דבריך, אסור לך לספר שום דבר בכל מקרה של ספק, אם מותר לך להשיב לרובן על שאלתו. עדיף כי תשתמט ממנו ותאמר לו איני יכול לעוץ לך עצה מפני שאיני יודע היטב מהו מצבו הכספי של שמעון. שותף חסר הצלחה בעבר, אם המיועד להיות שותפו של רובן הוא איש אגון, אולם ידוע לך כי אנשים שעשו עמו עסק ושותפות הפסידו מכספם, אתה רשאי לספר על כך לרובן. אם הוא בא לשאול אותך בעניין זה, לעומת זאת, מסתפק יחפץ חיים אם אתה רשאי לספר לו את הדבר גם מבלי שישאלך. המזהיר את חברו מפני שותפו בפועל. לא זו בלבד שמותר להזהיר את הזולת מפני המיועד להיות שותפו, אלא גם כאשר שני אנשים כבר עשו ביניהם שותפות, מותר להזהיר את האחד מפני רעתו של עמיתו. כמו כן, רשאי השותף המוזר להיזהר כדי שלא ייגרם לו נזק והפסד, אולם מאחר וכבר נעשתה השותפות, אסור לו בהחלט לבטל את השותפות עצמה, כל עוד אין לכך הצדקה הלכתית. לכן אם אתה משער כי בעקבות דברי הזהרתך הוא עלול לבטל את השותפות מבלי שהדבר יהיה מותר על פי ההלכה, אינך רשאי לספר לו כלום. חייב אדם להיזהר ביותר שלא לייעץ לחברו לעשות שותפות עם מי שהשותפות עמו עשויה לגרום לו נזק או הפסד. דין זה אמור גם אם מגרעותיו של השותף המיועד אינן נחשבות כמזיקות
במידה כזו שיהיה מותר לספר עליהן. לדוגמה, אף על פי שאסור לספר לרובן כי שמעון המיועד להיות שותפו הוא עני, משום שעניות אינה בהכרח סיבה לנזק, הרי מידך אין גם לבוא ולעץ לו שיעשה שותפות עם שמעון העני, הנותן לחברו עצה רעה, עובר על עליו לפני עיוור, לא תיתן מכשול. דרושה בעניין זה זהירות יתרה, מפני שרבים הם הנכשלים במתן עצה רעה לזולתם. במיוחד כאשר יש להם נגיעה אישית או טובת הנאה מכך. הוא הדין גם במי שמציע לחברו שידוך, עליו להיות משוכנע כי ההצעה היא באמת לטובת חברו. כן הדבר גם לגבי מי שמייעץ לחברו בעניין העסקת עובדים או באילו חנויות כדאי לקנות בהן וכל כיוצא בזה. המספר על מגרעות בעניין שידוך, אם רובן עומד לשאת אישה, ואתה יודע כי יש לה מום רציני שהוא אינו יודע עליו, ואילו ידע לא היה מסכים להשתדך אימה, מחובתך לגלות לו את הדבר. למשל, תיאור שלילי של תכונות אישיות. המספר על תכונותיו של הזולות חייב להיזהר שלא לתאר אותן בצורה מסולפת או מוגזמת. רבים נכשלים במידה רעה זו בכך שהם נותנים פירוש לא נכון לתכונותיו של הזולת ומתארים אותן לגנאי ללא הצדקה. לדוגמה, יש בחור שהוא תמים ואינו חריף כל כך להבחין בערמומיות של בני אדם ואפשר לרמותו בנקל, או בחור שאינו אוהב להתלוצץ ולהשתובב כשאר הבחורים בני גילו. תכונות אלה אין בהם רע לאמיתו של דבר, אך יש אנשים הפוסקים כי בחור כזה הוא שוטה ופטי. מאחר ואין לכך הצדקה, הרי מי שמספר עליו שהוא שוטה, חוטא באיסור חמור. התיאור הלא נכון של תכונותיו יכול לגרום לו נזק חמור, אם משום שלא ירצו להשתדך עמו או כל רעה אחרת. מחלה רצינית. אם אתה יודע שפלוני רוצה להשתדך עם בחורה על מנת לסתה לאישה, וידוע לך כי בחורה זו חולה במחלה רצינית שהוא אינו יודע עליה, מותר לך לספר לו על מחלתה, והוא עדין להפך, אתה רשאי לספר לה על מחלה רצינית שהוא חולה בה. אולם עליך להקפיד לעשות זאת לפי התנאים דלקמן. א', להיות בטוח, צריך להיות בטוח, כי האיש או האישה, אם היא החולה, אכן חולה במחלה רצינית. כי אם הוא סובל רק מחולשה טבעית כלשהי, אין זה נחשב כמחלה, ואינך רשאי לספר על כך. ב', עליך להיזהר שלא להגזים בתיאור המחלה, ולתהרה כחמורה יותר ממה שהיא באמת. ג', כאשר אתה מספר לה על מחלתו של המיועד להיות החתן, עליך להתכוון אך ורק לתועלתה, ולא מתוך שנאה אישית אליו. וכן להפך כאשר אתה מספר לו על מחלתה. דלת, עליך להיות משוכנע כי דבריך אכן יביאו תועלת, שאם לא כן, למשל אם אתה יודע כי השומע לא יתחשב בדבריך או שדבר המחלה לא מפריע לו, אינך רשאי לספר. להזהיר מפני דעות אפיקורסיות של אחד הצדדים. אם אתה יודע כי אחד מן שתי המועמדים להתחתן, החתן או הקלה, הוא בעל דעות אפיקורסיות, חובה עליך לספר על כך לצד השני, אולם הדבר מותנה בכך שאתה יודע בביטחון גמור כי האיש או האישה הוא אכן אפיקורוס. ואם הדבר נודע לך על ידי אחרים ולא מידיעה עצמית, אתה רשאי אומנם לספר, אך עליך לציין זאת בדבריך. אם המיועד להיות חתן הוא בעל ידיעות מעטות בתורה, אסור לספר על כך למשפחת הקלה, כי זהו הפסד שהם גרמו לעצמם, משום שהיה ביכולתם לברר זאת מתחילה. אילו היו רוצים בחתן תלמיד חכם דווקא, היה עליהם לשאול עליו אצל בעלי תורה שהיו בוחנים את ידיעותיו בתורה. מאחר שלא עשו כן, מוכח הדבר שהם נתרצו לחתן כזה. כאן המקום לציין כי תלמיד חכם המתבקש לתת את חוות דעתו על ידיעותיו בתורה של בחור המועמד להיות חתן, חייב לספר את האמת, כפי שברור מראש כי שני הצדדים מתוך הסכמה הדתית מעוניינים לדעת את האמת. אולם אף על פי כן, על התלמיד חכם לשקול את דבריו היטב ולהתחשב גם במידת התאמת השידוך. ידיעה בתורה היא דבר יחסי, ויש לדעת מהי מידת הידיעה בתורה שבה מעוניין השואל. נוסף לכך, עליו להיזהר לא להגזים בתיאור חוסר ידיעותיו בתורה, כי בכך הוא יעבור על איסור לשון הרע.
לדוגמה, חתנו של מר רבינוביץ' נותן שיעור שבועי במשנה למתפללי בית הכנסת. מר שטרן, אחד מלומדי השיעור, נחשף גם הוא לחתן מוכשר ובקי בתורה כמוהו. יום אחד כשהוצא בחור לביתו, הוא ניגש לראש הישיבה כדי לשאול אותו אם הבחור הוא למדן מובהק ובקי בתורה. ראש הישיבה רשא כמובן למלא את מבוקשו של מר שטרן, אולם לפני כן עליו לבחון עד כמה מגיעה הערכתו והבנתו ללמדנות ובקיאות בתורה. אם נראה לו שהבחור מתאים לדרישותיו של מר שטרן, עליו להשיב לו בחיוב. למרות שהמושגים שלו עצמו על למדנות ובקיאות בתורה שונים בהרבה מאלו של מר שטרן. על הונאת כספית בנוגע לשידוך. אם ראובן עומד לשאת אישה ואביה הבטיח לו כי ייתן עזרה כספית מסוימת לאחר חתונתם, ואתה יודע כי הוא לא יעמוד בדיבורו, מותר לך לגלות זאת לראובן ולהזירו מפני מזימת האב, אבל בהתאם לתנאים הבאים. א', עליך לדעת בוודאות כי האב אכן מתכוון לרמות את ראובן ולא לקיים את אשר הבטיח לו, או שאתה יודע כי הוא רמאי בטבעו, או שאתה מכירו כאיש עני שאין באפשרותו לעמוד בהבטחתו, או שהוא עצמו אמר לך במפורש כי לא יקיים את הבטחתו. אם אין לך כל הוכחה שהוא לא יקיים את הבטחתו ורק ידוע לך שהוא אינו אדם עמיד, אינך רשאי לספר על כך לראובן, מפני שאין די בעובדה זו כדי להניח שהוא לא יעמוד בדיבורו. ב', אתה רשאי לספר לראובן על כוונת האב לא לקיים את הבטחתו הכספית, רק בקנה שידוע לך שראובן לא היה מסכים לשידוך לולא קיום הבטחה זו. לעומת זאת, אם נראה לך כי ראובן מעוניין בשידוך, גם אם לא תקוים ההבטחה, אינך רשאי לספר לו על כוונת האב. אולם גם במקרה זה, אם גילוי הדבר יוכל לסייע בידו לקבל את המובטח לו, אתה רשאי לספר לו. ג. אם ידוע לך כי ראובן גם הוא מרמה באיזשהו פרט את אבי המיועדת להיות קלתו, אסור לך לגלות לו את כוונת האב שלו לקיים את הבטחתו. לספר לחתן לאחר גמר השידוך על הונאה כספית. לאחר שנגמר השידוך, אתה רשאי לספר לחתן כי אבי הקלה מתכנן לרמותו, רק בתנאי שברור לו כי הוא יגיב בדרך המותרת על פי ההלכה, יחפש עצה להישמר מרמאותו, או יתייעץ עם רב מה לעשות, וזאת נוסף על התנאים שפורטו. זאת ועוד עליך להיות בטוח שאין כוונת רמאות גם מצד החתן. החתן עצמו, לאחר ששמע כי עומדים לרמות אותו, רשאי לחפש עצה כיצד להישמר מן הרמאות, אך אסור לו לבטל את השידוך. לפיכך, אם נראה לך כי בעקבות דבריך הוא עשוי לבטל את השידוך ללא כל היתר הלכתי, אינך רשאי לספר לו דבר. מותר לספר לאחר גמר השידוך על מחלה של החתן או הקלה, מותר לספר לחתן על מחלה פנימית שאינה גלויה לעין, שבה לוקה הקלה, וכן להפך, גם לאחר שכבר נגמר השידוך ביניהם, אולם גם כאן ניתן היתר רק בהתאם לתנאים המפורטים שאמרנו. אם דבר המחלה ידוע לך מפי השמוע ולא מידיעה עצמית, אתה רשאי לספר על כך רק בתנאי שברור לך כי השומע לא יסתמך על דבריך על מנת לבטל את השידוך, מבלי לברר את העניין היטב, וזאת בנוסף לתנאים. לספר לאחר גמר השידוך על דעות אפיקורסיות של אחד מבני הזוג. אם ידוע לך שכי אחד מבני הזוג הוא בעל דעות אפיקורסיות, מצווה עליך לגלות את הדבר לבין הזוג השני, אף שכבר נגמר השידוך ביניהם. הטעם לכך, משום שדעות אפיקורסיות הן סיבה מספקת לאחד מבני הזוג לבטל את השידוך. יתר על כן, גם אם שמעת מאחרים על דעותיו האפיקורסיות של אחד מבני הזוג, אתה חייב לגלות את הדבר לצד השני, אולם עליך להיזהר בדבריך, שלא ישתמע מהם כאילו אתה יודע על כך מידיעה עצמית. ספר את הידוע לך וציין בדבריך כי זו שמועה בלבד, ועל כן יש לבררה היטב. ישנן שאלות רבות בנוגע לאסור ולמותר לספר בענייני שידוכים שחפץ חיים אינו מפרטן. לפיכך, לפני שאתה מתיר לעצמך לספר על מגרעותיו של מישהו בנוגע לשידוך, ראוי כי תתייעץ עם רב מוסמך. איש ואישה הנפגשים בפגישת היכרות למטרת שידוך בתיווכו של אדם שלישי שטחן, אין אחד מהם רשאי לספר על
אחר כך לשטחן דברי גנאי על זולתו. זה שאינו מעוניין עוד להמשיך בהכירות יכול להשיב לשטחן, אני חושב שאין אנו מתאימים זה לזה. אך אל לו לנמק את סירובו בדבר גנאי כלשהו על זולתו, כי בכך הוא יעבור על איסור לשון הרע. אם בכל זאת יספר אחד מהם לשטחן בגנותו של השני, אין השטחן רשאי לחזור על הדברים באוזני השני, משום שבכך הוא יעבור על איסור רכילות. סוג זה של לשון הרע הוא רכילות נפוץ ביותר וגורם לעתים קרובות רגשי איבה הנמשכים זמן רב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.